אלעד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת הבחור אפרים שמעון אפי, זיכרונו לברכה, בן עוזיהו מרדכי וסיגל, השם ישמור אותם ויחיה אותם, שהשבוע הזה זה יום ההולדת של הבן שלהם, שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. וגם השיעור הזה מוקדש ללא נשמת אבישי יצחק שינדלר, השם יקום דמו, שהשבוע זה יום הירצחו, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את הנשמות האלה בתחיית המתים במהרה בימינו, אמן ואמן. כמו כן, השיעור הזה להצלחת כל הקהל שנמצא כאן, הגדוש, הקדוש, האהוב, ולאח המתוק, הילד המתוק, אלרועי המתוק, שהוא ילד מיוחד ואהוב, שאת השיעור הזה אני רוצה להגיד לכם שאני לא רק דורש לכם אותו, כי אני רוצה ללמד אתכם. את השיעור הזה שהחלטתי לדרוש פה היום, אני מלמד את עצמי. אני דורש אותו לעצמי. אני דורש אותו לכל אחד פה שקצת עבר קושי בחיים, שאיבד משהו, שנאבד לו משהו, שעבר איזה תקופה קשה, שעבר איזה יום קשה, שעבר איזשהו משהו קשה בנפש, משהו קשה בגוף, משהו קשה בכלל בחיים. כי לצערי הרוב שאנחנו עוברים והצלחנו לעבור אותו, אנחנו לא מסוגלים לעבור אותו עד הסוף, כי אנחנו נזכרים במה שעברנו. כל הבעיה של האנשים בעולם זה שהוא תמיד דש וחופר ונזכר ומחזיר את העבר. רבותיי, בלי עבר אין הווה, בלי עבר והווה אין עתיד, אבל עבר והווה טוב. עבר והווה ללמוד, כדי שהעתיד יהיה הרבה יותר ורוד. אם אנחנו נתחיל לקחת את הסריטות שלנו, של העבר שלנו, את הכאב של העבר שלנו, ולהציף אותו כל בוקר מחדש, אנחנו דנים את עצמנו לכאב מחדש. את העולם הזה הקדוש ברוך הוא דן גם בראש השנה, ברגעים, רגע אחר רגע, לא ברגע אחד. לא כתוב שבאותו רגע הוא דן את העולם, ברגעים. זאת אומרת, לכל רגע יש את המיוחדות שלו. אם אתה היום עשיר, מחר בבוקר הקדוש ברוך הוא דן אותך בחזרה להיות עשיר. כל בוקר הקדוש ברוך הוא דן את האדם לגזרה מחדש. חס שלום, לא עלינו אדם חולה, בבוקר הקדוש ברוך הוא דן אותו מחדש, שוב להיות חולה. אדם בריא, הקדוש ברוך הוא בבוקר דן אותו מחדש להמשיך להיות בריא. אדם פה, יש לו יום ועוד יום ועוד יום. ועוד יום ועוד רגע ועוד רגע. אבל תדע לך, מה שנגזר עליך לפני רגע, זה לא מה שבטוח יגזר עליך בעוד רגע. במה זה תלוי? באמונה שלך, בתפילה שלך, בבקשה שלך. ואני מאמין שמה שהיה לפני שנייה, הטוב ימשיך להיות בעוד רגע, ומה שהיה רע לא יחזור יותר. הבעיה של רוב האנשים בעולם, זה שהם מסתכלים תמיד אחורה. אומר הכלי יקר, אומר הזוהר הקדוש, לא נתן הקדוש ברוך הוא לאדם עיניים, אלא להדביט בהם קדימה. אין לנו עיניים מאחורה. וגם כשאדם רוצה להסתובב אחורה והוא עומד ישר, והוא רק רוצה להסתובב אחורה, הוא לא יכול. יש לו רק 180 מעלות. הזוהר לומד מפה, שלא בכדי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עיניים קדימה, וכשהוא הולך קדימה, הוא לא יכול להסתובב מלא אחורה, הוא ישבור את הצוואר. למה? כי אין לך על מה ולמה להסתכל אחורה. אני רוצה להגיד לכם, אני יושב עם הרבה הרבה אנשים, הרבה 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 אנשים ונשים, מדבר איתם, שומע מהם, לוקט מהם. רוב השיעורים שלי, מי שמכיר את השיעורים שלי, הם פליטות ממה שבלעתי. ככתוב, כבולעו, כך פולטו. אני בא ושופך את השיעור שלי בערב, אחרי יום שלם של מה שעברתי. אחרי יום שלם של מה ששמעתי. אני רוצה להגיד לכם, יושבים פה אנשים שקברו את הילדים שלהם. יושבים פה אנשים שקברו את האח שלהם, יושבות פה אמהות שקברו את היקר שלהם. אני לא יכול להבין אותם. אני לא יודע מה כל אחד ממכם עבר, איבד. איזה בשורה רעה הוא קיבל. אבל אני רוצה להבטיח לכם הבטחה אחת.
אם תמסגרו את היום הזה, זה יהיה היום שממנו תוכלו רק לעלות. כשאתה אמור לטוס לחוץ לארץ עם עוד שלושה שותפים, וברגע האחרון אתה פשוט חולה גמור במיטה, לא מסוגל לקום, חום גבוה, דלקת ריאות, שבור, אז אתה בטוח שאתה מזל נחס, שאין לך מזל בחיים, שזהו, השם תקע אותך. שמת עכשיו, היית עושים 150 אלף דולר, להביא מיליון. אתה אומר, תראה מה זה, לשלושתם יש מזל ולי אין. אומר הקדוש ברוך הוא, תיזהר, אני מציל אותך ואתה כופר בי. תמסגר את זה שאתה חולה, שים תמונה שאתה חולה על הקיר, ותגיד, אבא, זה התמונה הכי יפה בעולם. כי אתה לא יודע שהם יחזרו בעוד שלושה שבועות מתאילנד, מסין, מהעסקה, עסקת החלום. הם יקבלו את המחולה בעוד חודשיים. המחולה תהיה מלאה בריקבון, וכל הכסף ילך לפח. ואתה לא ידעת שעשיתי אותך חולה שבוע, כדי שלא תהיה חולה שבע שנים. אתה תיכל לשלם שבעה ימים, כדי שלא לשלם שבע שנים. ואתה בוכה לי על מה שאמרתי לך, תמסגר. אל תשאל שאלות. דבר אחד הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, תמסגר לי את הימים הקשים. תראה לי כמה לך קשה, אני אשלם לך על זה שכר. רק אל תעזוב אותי. תישאר נאמן לי. זכרתי לך חסד נעורייך, בלכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. אומר השם, תזכרו, אני זוכר לכם. פעם אחת אמרתם לי, פעם אחת נעשה ונשמע, ואני לא שוכח לכם את החסד הגדול הזה, שלא רק שאמרתם נעשה ונשמע, הלכתם אחריי במדבר, מדבר יבש, נחשים ועקרבים, אין בריכה, אין מזגן, אין סאונה, אין בתים, אין ג'קוזי, אין גם עתיד, כי הארץ לא זרועה. אם לא זורים בה, מה יצמח מחר? אבל הלכתם איתי. לא משנה מה יהיה איתכם. אני אזכור לכם שהלכתם איתי במדבר, בארץ לא זרועה. אני לא אשכח לכם, אני לא כפוי טובה. אומר הקדוש ברוך הוא, ביום שאתה רואה שיבש לך, ביום שאתה רואה שהכל יתייבש לך, לא הולך לך, שאתה רואה שאין הווה, איזה עבר, מצרים, עבדות, מדבר, אין גם זרועה, אין זרע באדמה, אין עתיד. אבל אתם איתי, אומר השם, אני אכניס אתכם לארץ הקודש שכולם ילחמו עליה, מה שכולם, כל העולם רוצה, כל דת רוצה. ארץ שהיא המקום שכולם עולים לרגל בשבילה. אני אביא אתכם למקום הכי מקודש בעולם. למה? אני זוכר לכם את החסד שעשיתם איתי, שמסגרתם את התמונה של המדבר, של פרו, של יובש, של אין כלום. אני לא אשכח לכם את התמונה הזאת, אומר השם. אז קשה לנו מדי פעם. אז לא תמיד הכל הולך חלק. תמסגר, יש לזה סיבה. יש לזה סיבה. הקדוש ברוך הוא בוחן אותך. נותן לך מבחנים באמונה. לדעת כמה אתה שלי. אבל אתה רוצה להתקדם להיות שלו, דבר אחד אל תעשה. אל תסתכל על העבר שלך כי אתה טיפול. אל תנסה אפילו. אומרת הגמרא הקדושה, הייתה אישה אחת שהקדוש ברוך הוא רצה להציל אותה. אמר לה, את, בעלך, הילדים, כולם יישרפו שם בסדום. את תנצלי. אתה תנצל. הילדים שלך ינצלו. תנאי אחד היה למלאכים. דיברו בשם השם. אל תביטו אחורה. היה שם סדום ועמורה. היו שם דברים לא ראויים. אין מה להיזכר בזה. זה יפיל אתכם. תשכחו. תצאו. תסתכלו קדימה. אומרת הגמרא הקדושה, מכולם הייתה אחת שלא הקשיבה למלאך הקדוש. מלאכים הקדוש ברוך הוא שולח אותם. מה אמר לך מלאך? אל תביטו אחוריכם. אל תסתכלו אחורה. לוט, הסתכל קדימה. בנותיו, קדימה. כולם הסתכלו קדימה. הייתה אישה אחת. סיבבה את הראש. באותו רגע הפכה לנציב מלך, ניצב של מלך.
אומרים רבותינו בקבלה, למה מלח? היית הופך אותה לאיזה גוש סוכר. היית הופך אותה לאיזה סלע. אולי לאיזה עץ במבוק. לא יודע, לאיזה שלדה של רכב, של שסי שבור. למה הפכת אותה לנוציא מלח? אומר הזוהר הקדוש, אומרים רבותינו, כמי שמסתכל אחורה כל החיים יבכה, ודמעות מלוחות. תסתכל אחורה, יהיה לך דמעות בלי הפסקה. ירדו לך בקוביות. תפסיק להסתכל אחורה. אבל עברתי רבנו, נכון, עברת. אתה רוצה להמשיך? אתה רוצה לחזור למה שעברת? אתה רוצה שהקושי יישאר? תמשיך להיזכר. אתה רוצה לצאת מזה? תפסיק להסתכל אחורה. אומרים רבותינו שאדם עולה בהר, גבוה, גבוה, עולה, עולה. שתבח שמו לה, תעלה. הוא מגיע ל-700 מטר. זהו, שים דגל. לא, אני רוצה עוד 10 מטר. הוא עולה עוד. לא כמה, זהו, 800. אתה רואה, כבר איתה 100. די, עצור, עצור, תראה. אל תגידי, תראה. למה? אם אני אסתכל למטה, אני אפול. הכי מפחיד שואלים למעלה זה להסתכל למטה. מהפחד שרואים מה עברת, מה עלית, אתה תיפול. מה אומר הקדוש ברוך הוא? כשאתה עולה, כשאתה יוצא, כשאתה עולה, דבר אחד אל תעשה. אל תסתכל למטה. כי ברגע אחד מהפחד של לראות באיזה גובה אתה נמצא, אתה תתגלגל, תימד ותיפול. תשאל כל מטפס הרים, מה לא עושים שהם מטפסים? יגיד לך, למטה לא מסתכלים. קהל קדוש אלעד, אני לא יודע מה כל אחד ואחת ממכם עוברות פה, מה עברתם פה? מה עוד תעברו פה? אנחנו בעולם של ניסיונות. ומי שחושב שהניסיונות לא קיימים, או נמצאים בחלק, אצל מגזר, במגדר מסוים, לא, לא, רבותיי. אני עכשיו באתי אליכם מהרצליה. אני זכיתי בין לבין שהיה לי איזה חצי שעה, 40 דקות, התארחתי פה באמת איזה אנשים מקסימים, אצל בשוארמה יעלום או משהו כזה. איזה אנשים, בן פורת יוסף. איזה אנשים, בן פורת יוסף, לא נתנו לי לשלם, אבל לא נשארתי חייב. הבאתי להם שני ספרים ככה, מתנה של האמא והבן. הוא לא היה מוכן לקחת מני אגורה אחת, השתבח שמו לעד. אמרתי לו, לא, צדיק, מה פתאום, אני לא כזה. לא, אמרתי לו, טוב, אני אשאר חייב, אני אתן לך שני ספרים. לא יודע מה, מומי, אני לא רוצה, אני לא רוצה, עזוב אותי, אני לא שונא מתנות, יחיה. אין לי בעיה, אני השתבח שמו לעד, קבל, מוכן קבל, אבל הפרנסה שלך אני לא... אתם יודעים איפה הייתי? הייתי בהרצליה, הרצליה פיתוח. אז נשמעת מקום של עשירים, נכון? זה עשירים. אתם יודעים אצל מי זכיתי להיות פעם רביעית בחיים שלי? בשבעה הייתי, בשלושים הייתי, בשנה הייתי, והיום זה השנתיים. הייתי בהשכרה של אמא של משפחת חג'אג'. מגדלי חג'אג', האחים חג'אג', צחי, עידו, כנרת, קברו אמא לפני שנתיים, היום. הייתי שם, עכשיו, בשנתיים. דרשתי חצי שעה, ראיתי דמעות, ראיתי כאב, ראיתי חוסר. אני אומר לכם, בן אדם הכי עשיר בעולם, אם ידוש בחוסר שלו ובעבר שלו, הוא יבכה דמעות עולם. תודה צדיק שלי, תודה השם יברך אותך, יעבדו חמים צדיק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. צדיק. תודה מותק. השם יברך אותך. גם אתם אכלתם בשוער, מה אתם השתבח שם עולד. אבל אכלתם 5 דקות, אני התפנקתי, אני זירסתי אתכם, שלא תאחרו לי לשיעור כפרה עליכם, איזה מתוקים אתם. אני אומר לו, תאכל מהר, תבוא. עכשיו לא חושב, אמרתי, תאכל מהר, בסדר, 10 דקות, רבע שעה. תוך 3 דקות הוא היה, אמרתי, מה זה, נתן שתי ביזים אכל שוער משלמה, בן בורד יוסף. אז זה טעים, עד כדי כך מהר. לכולם יש כאב, לכולם יש עבר כואב, לכולם עברו איזה שריטה בדרך, כולם עברו איזה חריטה, כולם עברו איזה פרידה, איזה משהו עצוב, איזה משהו שנאבד, כל אחד והקושי שלו. אתה רוצה שהקושי הזה יהיה אחוריך? אל תביט אליו. אתה רוצה שהוא יהיה היסטוריה? אל תסתכל אליו. תשאיר אותו מאחורה. כי אם יתחיל להסתכל עליו, הוא יחזור קדימה. אתה תעבור את זה שוב. אבל זה היה עדיין. לכן אומרת הגמרא הקדושה, נתן הקדוש ברוך הוא עיניים לאדם שיסתכל קדימה. לכן,
כל אחד ואחד צריך לדעת, מי שרוצה לחיות חיי אמונה, חיי שלווה, חיי נחת, ידע יסוד ביהדות. יהדות זה קדימה, יהדות זה לא אחורה. יהדות זה אני מסתכל מה הולך להיות. כי ביהדות מה שהיה, היה. העיקר להתחיל מההתחלה. ראש השנה זה התחלה. ראש השנה זה מההתחלה. ראש השנה זה גזר דין חדש. אנחנו בימים עכשיו שצריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא, אבא, מה היה היה? היה חסר, לקחו לי, שתו לי, אכלו לי, בחו לי, ללאו, מלאו לי, בלו לי, מה, מה לא. אבא, די. אני יודע מה אתה רוצה, אבא, אתה תחדש עליי מימים טובים. אתה תיתן לי ימים שלווים. אבא, אני מתפלל לך, אני מאמין אליך, אבא, אני מאמין שאתה יכול הכל. תסתכל מה יש לך. תסתכל על הטוב שהשם עשה איתך. תסתכל על כמה טובות הוא נתן לך. תסתכל על הטוב. אלא תסתכלו על הטוב. אני אומר לכם את האמת. אני פוגש אנשים לפעמים. איזה עצובים. אתה מסתכל עליהם, אתה אומר, אין להם טיפת שמחת חיים. אין, אתה אומר, איך אפשר לחיות ככה בעצבות? חיי עצבות זה לא חיים. חיי עצבות זה מרור. חיי עצבות זה לחיות מת. להיות עצוב זה להיות חי מת. מה שאתה יכול לעשות, שמח את עצמך, שמח את עצמך. אחרת, אתה תהיה אדם שבור, גמור. אדם עצוב זה אדם חלש. אדם עצוב זה אדם שאין לו כוח לקום מהמיטה. אדם עצוב זה אדם שאין לו חשק לאכול. אדם עצוב, הוא לא רואה שום דבר טוב. שמח את עצמך. אדם שמח, תראו איך הוא קם מהמיטה. בוקר טוב, מתחיל לשרים שלו, מה נשמע, מה קורה? הילד שלו עובר לידו, מה קושקושוני, בון בון בון, אמוב שלי, מומי שלו, בון בון בון, חיים, בוא, תן חיבה. אדם שמח, כיף להיות לידו. אדם עצוב, אימאלה. מי שחי עם אדם עצוב, הוא חי בבית העלמין. אני לא צוחק איתכם. יש לי בחור בא לשיעורים שלי, הוא אומר לי, הרב, אני החלטתי שאני עושה הסבה למקצוע. אמרתי לו, איזה, מה הסבה? הוא אומר, זהו, אני החלטתי, אני הולך להיות קברן. אמרתי לו, למה צדיק שלי? אמר, אני גם ככה נמצא בבית העלמין כל היום. אמרתי לו, למה החיים שלי? מה אתה עושה בבית העלמין כל היום? אני ראית את אשתי. כל היום עצובה. כמו בן אדם מת. אין לה כוח לזה, אין לה חשק לזה, לא בא לי את זה, אני לא אוהב את זה, לא אוהב את זה, אני מעשתי מזה, בא את זה, מסובלת את זה, אני לא אוהבת את זה, לא טעים לי, לא בא לי, אין חשק. אמר לי הרב, אני חי מתים. לחיות עם אדם עצוב, זה עצבות. אני תמיד אומר לבחורים שיוצאים לשידוכים, תשאל אותה, היא אדם עם מועקות, אני לא פוסל חס שלום אף אחד, כל אחד צריך לטפל בנפש שלו. אבל תשאל אותה מה היא מעידה על עצמה. יש לה שמחת חיים? אתה יודע, אדם עם שמחת חיים, יהיה לך חיים איתו. יהיה לך תזוזה איתו. יזיז לך דברים. אדם בלי שמחת חיים, אין לך חיים איתו. יש לי אישה, חיה עם בחור כזה. כל בוקר הוא אומר לה, מה, לא בא לי לקום, לא בא לי לקום, אין לי חשק. מה זה אין לך חשק? מה, אותו שגרה, לקום לעבודה, להביא את זה, אני לא זה. אני אומרת לו, תגיד לי, כולם הולכים לעבוד, כן? כן, וכולם חוזרים לבית אנחנו מזכירים פה בית, אני בחיים לא יהיה לי בית, איך אני אגיע לבית? מה, אני לבית? תגיד לי, גם אם תקנה בית, רחוב שלם בלעד שיהיה של אבא שלך ואימא שלך. שלך. נו, זה מה שייתן לך עושר, הרי בסוף תיפטר, אתה נשאר פה הכל הרי. אתה לא לוקח כלום. אז עד שאתה תלך מכאן, מה אתה עצוב? למה הוא לא רואה, את מה שיש לו. הוא לא רואה מה יש לי. הוא לא רואה את מה שהשם נתן לו. הוא לא רואה שהוא קם בבוקר, ברוך השם, הוא לא עיוור, הוא לא צריך מי... שתבח שם הולד, הוא רואה בן פורת יוסף, נקי, חלק, צבעוני.
יש לו עשרות אלפים, לא יודע כמה, לא בדקתי את זה, טעמים בחך שהוא יודע, כל דבר הוא יודע, זה קורקום, זה כמון, יש לי אח שיהיה בריא, לא משנה מה הוא טועם, הוא יודע בטעם, יש שם 400 טעמים, הוא יודע איזה 400 טעמים יש בטעמים שם, יודע כמה מלח, כמה סוכר, יש שם טרייקי, מה, יש טבח, מה זה, יש לנו, יש טבח שמולד. הוא עושה ככה, יש פה איזה טעם של איזה מנגו כזה. אז אמא שלי אומרת לו, איך אתה יודע? מרגישים. יש אנשים, כבר 3 חודשים אוכלים, מרגישים שאוכלים ברזל, אין להם טעם בפה. הוא אוכל חולות. אתה פעם אמרת תודה רבה שהאחיך שלך נהנה מאוכל? בחיין, כל היום יושב בוכה. כל היום, אין לי את זה, אני לא, אין לי, אין ככה, אני... מס לי. אין לי כוח יותר. זהו, אני עייף. אני מותש, ילד בן 17. איזה משוגע זה, עוד אין לו משכנתה, אין לו צחירות, אין לו כלום, איך אני לא רואה? תגיד לי! אתה צריך בדיקות! אתה לא נורמלי! אתה נפגש איתו, אתה אומר לו, צדיק שלי, מה? מה יש לך? זה בדיוק השאלה, מה יש לי? תגיד לי, מה, דרסו אותך מסעית אתמול? מה יש לך? מה קרה? קמת בבוקר עם כאבים בצד? לא אומר לך, קמתי עם כאבים בלב, רבנו. לא, תגיד לי, מה כאבים בלב? מה קרה? מה? בוא תעשה איתי סיבוב לבית חולים, תראה מה שוכבים שם בגיל שלך. בוא תראה כמה ילדים סובלים שם. בוא תראה ילדים עם קרחת בראש. כל השערות נשרו להם מהכימותרפיה. מה אתה משוגע? קח את הילד הזה, אני אומר, קחו אותם למקומות האלה. תעשה איתו סיבוב, רק תגיד לו, בטח בוא נמנה שוקולדים. כי אתה אוכל שוקולדים חופשי, הוא לא אוכל. בוא תראה אותו, איך הוא נראה. פעם אחת, היה לי כזה מקרה לפני 4 שנים. בן של החבר שלי, ילד בן 16 וחצי. לא רוצה ללכת לישיבה, מדוכא, לא יודע, מרגיש שאין לו מזל, מרגיש שזה וזה. אמרתי לו, פה, פלוני, בוא תביא לי את הבן שלך יום אחד, אני, יש לי מחר ביקור. אני אז, לפני הקורונה, הייתי הולך לבקר עוד, הייתי נכנס ל... לקחתי אותו איתי, העמסתי אותו איתי. אמרתי לו, בוא, נצא. עברנו במחלקת ילדים. הוא אחרי... 3 מיטות אמר לי, אני יכול לחכות לך בחוץ, כבוד הרב. אמרתי לו, מה קרה? לא, אני לא, זה לא בשבילי. מה קרה, קושקושו, נשבר לך הלב, בא בוא, ישמע, מה קרה? לא, אני, קשה לי ככה לראות אותם וזה, אני אמרתי, עוד לא הגענו לבחור שבאנו לבקר אותם, מה אתה מדבר? סתם עברנו בדרך לראות אותם פה, מה אתה, בוא איתי. לא, אמרתי לו, אתה עוד לא התחזקת מספיק. לא, התחזקתי רבנו, התחזקתי. אני מאיים, אגיד כל בוקר תודה. אני איך תפילין רבנו תם, רבנו רשי, שימושה רבה, רבנו, אני מגיח על עצמי. לא ויתרתי לו, אמרתי לו, פלוני, בוא. הכנסתי אותו לחדר. הייתי ביקור של ילד בן 16, שלא עלינו. סרטן בלוקמיה. אתה רואה ילד מצומק. מקובץ, שחור. אתה רואה את הברידים שלו, אני שואלתי, אתם לא תאמינו. אני אומר לו, פלוני, אז אני אומר לו, בוא, פלוני שלי, בוא, כניס איתי אליו. הוא נכנס, הוא ראה אותה ככה, הילד ככה היה. ככה, ההוא ששכב במיטה קלט אותו, אז מה אומר לו? אתה מפחד ממני? אתה מפחד ממני, אומר לו. אז הוא אומר, ילד טוב, מה אמר לו? לא, חס ושלום, נראה לך, חס שלום. אני פשוט רואה אותך ככה, ומה זה כואב לי עליך? לצערי, אחרי 3 חודשים, הייתי בהלוויה שלו בנתניה. 4 שנים אחורה, 4.5 שנים. אבל אתם יודעים מה קרה לפלוני שהיה איתי הילד הזה? הוא אדם הולך ברחוב כמו טווס. יש לי הכל, לא חסר לי כלום, אני בריא, יש.
איזה כן, ברוך השם, ברוך השם, כל דבר. למה? כי כשאדם רואה אנשים שוכבים בבית חולים, אז הוא מבין שהוא זכה במפעל הפיס, שהוא הולך על שני רגליים. שהוא הולך על שתי רגליים והוא רואה בעיניים. הוא מזיז את הידיים, והוא אוכל לבד. הוא מבין שהוא זכה במפעל הפיס. הבעיה שלנו בחיים היא אחת. אנחנו לא רואים נכון. אנחנו לא רואים טוב. אנחנו תמיד רואים מה הן, תמיד רואים מה אין לי, מה חסר לי. תמיד רואים, תראה מה עברתי. אתה יודע מה אנשים עברו? אתה יודע מה אנשים פה שאתה לא מכיר, אולי אתה חושב שהם, אתה יודע מה הם עברו, אתה יודע מה אני עברתי? אתה יכול לתאר לך מה אני עברתי, אתה אפילו לא מתאר מה אני עברתי. אולי היחיד שיכול להגיד שיודע מה אני עברתי זה הבן שלי שפה איתי. אף אחד לא יודע מה אני עברתי. אתה יודע איך עוברים דברים? איך ממשיכים בחיים? את מה שהיה מאחורה משאירים מאחורה בחיים. ככה מתקדמים אחרת? אתה לא יכול לחיות. אתה לא יכול להמשיך. אתה לא יכול. זה מה שאומרת התורה הקדושה. העבר הוא רודף, העבר הוא כבד, ומי שישים את העבר שלו מקדימה, הוא ירדוף אחריו כל החיים. מה צריך לעשות? לברוח ממנו. כרודף, כבורח מאש, כבורח מהשטן, אומר רבי נחמן. מי שלא בורח מהעבר שלו, הוא בעצם חי עם השטן שלו. ברח מהעבר. אבל הרב, אתה לא יודע מה עברתי. אבל עברת? זה נגמר? זהו? כן, אבל ככה היא עשתה. אז היה? היה, נגמר. מה אתה נזכר בזה? למה אתה דש בזה? אתה רוצה להחיב לה? אתה רוצה לגמור את עצמך? לא הבנתי. לא חרם על הלב שלך? לא חבל לך, יש לך עוד שני ילדים? לא חבל, אתה בחור בן 36, יש לך עוד חיים? לא הבנתי, לא חבל עליך? מה אתה, אתה הורג את עצמך בידיים שלך. ההרס הכי גדול של האדם זה הוא עצמו. יש אנשים סובלים מהרס עצמי. אין מי שיכול להרוס לך יותר מאתה עצמך. איך? תחזיר לעצמך את העבר שלך, את הסרט המקולקל שהיית בו. בא לי בחור בן ישיבה, עבר דברים לא נעימים בישיבה. כל פעם היה מתחזק בשיעורים שלי, יוצא מהשיעור, אחרי שלושה ימים בוא אומר לי, זהו, אני יותר לא רוצה לבוא לשיעורים שלך, אבל אני אוהב אותך הרב, בוא, אני רוצה לך חיבוק. באתי בשביל חיבוק. נעתי חיים שלי, יש לי בתנאי אחד לחיבוק. כנס את השיעור, אחרי זה אני אחבק אותך. לא הרב, לא, אני אוהב בנפילה, אני... אבל היה לך טוב שבוע שעבר היית בשיעור גם בשני, גם בחמישי, הייתי בסבור רמלה, היית גם בזה, גם בזה, היה לך טוב. כן, היה לי טוב הרב, אני יודע, הגיע השבת. נזכרתי במה שעברתי. אתה רואה מה קורה לך? אתה נזכרת. למה אתה נזכר? עברת נגמר. אם אתה תתחיל להיזכר מה עברתי בקושי שעברתי, ולמה זה קרה לי, ולמה זה מגיע לי, ואיך הייתי, ולמה הייתי, ומה עשיתי, ומה עשו לי, אתה תיגמר. אתה תיגמר. אתה רוצה להתקדם קדימה? שכח אחורה. ברוך השם בן פורת יוסף, ברוך השם בן פורת יוסף. הוא היה אז בן 18-19, היום ברוך השם בן פורת יוסף, הוא התחתן בזמן הקורונה בגיל 20, היו לו רק 10 במניין. אתם יודעים מה השם ידי? אתם יודעים מה הוא אומר לי תמיד? אני לא רוצה בחתונה שלי אף אחד אבל, אם יהיו חתונה שלי אני רוצה רק 10 אנשים. אני רוצה רק את אלה שידעו ועזרו לי וכל היתר, אני לא רוצה אותם, כולם בוגדים, כולם לא דתיים, כולם לא חרדים, אני לא אוהב אותם. בסוף באה הקורונה, מצאה מישהי, אמרה לו, אתה, אם אתה רוצה, אתה תשים טבעת, בלי טבעת, שלא רואה לך, גם זה, לא, לא, אני שומרת נגיעה. אמרה לו, אני שומרת נגיעה, אתה רוצה, אני רוצה, בוא נחתן. הוא התחתן כמה לא 10 אנשים בן פורת יוסף. אסור היה יותר. מעל 10 זה היה כבר, ואם אתה חרדי, זה נגיחות. אם אתה עשיר או אתה... משהו של זה, באיזה גג, 200 איש, מותר. אם אתה חרדי, דתי, שחור לבן, מעבר חצר, דוחים עליך, נוסעים עליך. יחי מדינת ישראל.
מה אתה חוזר על אהבה? כל מי שרוצה להתקדם קדימה חייב להשאיר את עברו מאחוריו. כל מי שרוצה להשתחרר מהמועקות של העבר, ישים את העבר מאחוריו. לכן אומרת התורה הקדושה, וככה אומר הקודש קודשים, רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, מביא רבי נחמן מברסלב אומר, אומר חזרה בתשובה אמיתית של אדם, היא רק בתנאי אחד. אתה רוצה תנאי לחזור בתשובה שלמה? להיות בן תורה אמיתי, לבוא לראש השנה שאני בן תורה אמיתי? חג את העבר, תעשה תשובה על העבר, שים את העבר בעבר, לך קדימה. אתה מסוגל להטביע את העבר שלך במעמקי האוקיינוס? שאין סיכוי שמישהו ימצא אותו? אם כן, אתה על חוף מבטחים. אבל אם העבר שלך כל שנייה יצוף לך, תגיד, הנה, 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 הנה. הינו, הינו, ואתה תזכה אליו ותחבק אותו, אתה תיגמר, אתה תטבע. לכן, קהל קדוש, כל מי שרוצה וכאן נמצא, לא משנה מה אנחנו עוברים, אלעד. כל אחד עובר במישור שלו. בין הכי גדול, בין הכי קטן, בין עשיר, בין עני, בין רזה, בין שמן, בין גבוה, בין נמוך, בין חכם, בין טיפש. כולם עוברים. הרצליה, תזכרו את זה, כולם עוברים. לכולם יש את הקושי שלהם. לכולם יש את הניסיון שלהם. לכולם יש איזה כאב שמלווה אותם. אחד סבל מאבא שלו בבית. אחת סבלה מאמא שלה בבית. אחד לא קיבל אהבה מההורים שלו. אחד סבל מהזה שלו, מהדוד שלו, שהיה מתעלל בו. אני לא יודע מה יש לכם כל אחד פה ממכם. אתם רוצים יום אחד להרים את עצמכם ולהעלות חיוך? שימו על זה איקס, תעשו על זה מחיקה ועשרה מסל מחזור, שגם אם מחר תרצה לחפש את זה, אין את זה יותר, מת. אספר לכם משהו כואב שקרה לי לפני, בואו תשמעו מה אמרה לי אלמנה, אלמנה, היא התקשרה אליה לפני חודשיים בדרך לדימונה. היא אומרת לי, הרב, קיבלתי בעל מלאך, בעל צדיק. איזה בעל קיבלתי, הרב, השם עשה איתי חסד שלא נשארתי לבד. אבל אני לא יכולה יותר. מה קרה? אני כל הזמן משווה אותו ל... כמה אני לא יכולה, איזה בעל היה לי, אני... הוא זהב, הוא מתאור הכי טוב בעולם, הרב. הוא הכי טוב, אין תראי, אני... אתם יודעים, זו מסקנה שלמדתי בחיים שלי ממנה. למדתי מסקנה לחיים. אתה יכול לקבל את הכי טוב, לא פחות טוב. אבל אם העבר שלך ירדוף אחריך, גם הטוב הזה יהיה לא טוב בעיניך. יצאת לשידוך, שידוך 37. היו כבר 36 לפני. איך את הולכת לשידוך? כאילו זה הראשון? אומר השם את שלי. את הולכת לשידוך הזה כאילו זה השידוך ה-250? ככה? אני יודעת שלא יצא מזה כלום, אני סתם הולכת כי אבא ביקש. אני סתם הולכת, נו, אני יודעת שזה לא יצא מזה כלום. אני אשאר רבקת, גיל 43 לפחות, אני יודעת. אמא, אני לא אהיה, אני לא אהיה אמא. נו, וזה, אני לא, אני לא... אף אחד לא ירצה אותי, זהו, אני עבודה, אני עבודה. בת 19 וחצי, 20. אני עבודה, אני עבודה. מגיע שדוח, מגיע לשידוך השבט מולו. כן. זה לא מתאים, נכון? מה יש לך? מה הנשמה שלי? מה יש לך? לא, אני... 36 לפניך כבר אמרו לי לא. והוא שומע רק את המספר הזה, מה הוא אומר לה? אם הם אמרו לא, הם יודעים מה הם אומרים, מבודל. מה את מזכירה לו מספרים? מה הוא צריך לשמוע ש36 אמרו לך לא? תגידי, את פסיכופתית? את יוצאת לשידוך, תחשב איזה פעם ראשונה. אני עושה לו טובה שאני מתחתנת איתו בכלל. מי הוא? אין כמון, לא, לא בגאווה. בקטע של הערים לעצמך. אם אדם לא יאהב את עצמו, הוא לא יוכל לאהוב את מי שמולו. אם הוא לא ידאג לעצמו שהוא יהיה בסדר, הוא לא יוכל לאהוב שיהיה בסדר. אדם בשביל להבריא את כולם צריך להיות בריא. כדי לתת לכולם צריך שיהיה מלא.
אם הוא ירק, לא יכול לתת לאף אחד. אני אומר את זה למלא גברים, אם יש לך אישה טובה, אם יש לך אישה טובה, ויש לך אישה טובה, והיא עושה הרבה טוב, דק לתת לה טוב. למה? כי אם יהיה לה טוב, היא תעשה עוד טוב. אבל אם היא תעשה טוב, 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 ואתה לא תגיד לה טוב, והיא תעשה טוב, טוב, ולא תראה לה טוב, והיא תמשיך לעשות טוב, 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 ולא תיתן לה טוב, גם הטוב שלה ייגמר. אין כוח יותר. יש לך אישה טובה. לא, היא... מה היא? היא מכונה? היא לא מכונה. גם מכונה כביסה אחרי 4 שנים מתקלקלת. על אחת כמה וכמה אישה שכל היום מחבסת ועושה, והיא אישה טובה. לא, את זה לא מורידים מעריכה את זה. הייתי אותו עושה לחבר שלו ככה, נראה לי מוריד את זה מעריכה. לא, גוש גוש, לא. יש פה 2 חיתוכים בשיעור, לא יהיו יותר נראה לי שתבר שמור לה. איזה קרימינל אם אתם אלעד, יאללה. לכן את הולכת לשידוך, לכי לשידוך, אבא. אני יודעת שזה השידוך הראשון שלי והאחרון שלי. גם אם זה שידוך 43. יש לי בחור, עכשיו הלך. ברוך השם, השתבח שמו לעד. הוא איש, ירא שמיים. יש מכללה אקדמית, אונו, לחרדים, רק לחרדים, אבל הוא רוצה ללמוד איזה משהו, כדי מחר לעשות איזה משהו לעזרה, לא יודע משהו, לא משנה מה. הוא השתבח שמו לעד, יש מכינה. הוא את המכינה לא עבר כבר אולי 15 פעמים. בן פורת יוסף, הוא אומר לי, הרב, כל מה שקשור לתורה אני יודע בעל פה. תביא לי גמרא, אני יעקב, אני רבנו, אני ער שלי מגיע לליבה, 4 + 4 = 7. 12 + 12, רבנו 23.5. לא יודע, לא יודע מה יש לי שם. אני בא למבחן של אנגלית, יס, אני כותב לא. אמרתי לו, צדיק שלי, אתה תלך, אתה עשת המבחן, סמסטר אחד, שאתה עשת המבחן, תגיד, אבא, תתרגש, זה פעם ראשונה. יש לי בחור בעד על השיעורים מאשקלון. היה בשיעור האחרון, אני חושב בשיעור של הדב, אצלך הוא היה. אמר לי בשיעור, אמר לי, רבנו, אני נכשלתי טסט שביעי. נכון, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אנהג? אמרתי לו, אמר לי, נכשלתי טסט שביעי, רבנו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אעלה לכביש, נכון? זה סימן. תראה, איזה סימן שאתה מפגר, אמרתי לו, מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? אם חס שלום היה לך מניעה להוציא רישיון, מניעה, אז עשה מה שהשם רוצה. אבל פשוט השם עד עכשיו לא רצה, כי כנראה היית עובר איזה תאונה. עכשיו הוא, שתעבור סימן שהוא רוצה שתעלה לכביש. כי אם אתה תקבל רישיון ותעלה לכביש, אתה מהפחד תמות. או שבטסט התשיעי לא תעבור גם. לך באמונה. מחק תעבר, יהיה לך קדימה. אנשים, מה יש להם בעיה? כל הזמן עבר, עבר, עבר. מה היה, מה היה? מה עשו לי? מה לקחו לי? מה אכלו לי? מה לקחו לי? היה לי פעם 200,000 בצד. כבר נשאר 200,000. כמה שמרתי עליהם, ואספתי אותם, ולהלכתי אותם, ולהמצבשתי אותם, ולהלכתי אותם. בית חולים. בבית חולים עכשיו אומרים לך, צריך עכשיו איזה איבר, עולה 200,000. אתה משוגע, אתה משוגע! היה, נאבד, בזבזת, שילמת, קנית, הלך, די! לא חרם על הבריאות שלך? הבכי הזה והתזכורות האלה? אתה צריך להביא 200,000 בהלוואה, נשמה. למה לא עשיתי ביטוח על האוטו? למה לא עשיתי ביטוח על האוטו? לא חרם, 80,000 שקל לפח, ואני חשבתי, אמרתי, מה לא? אמרתי, מה הקשר השתדלות פה? אמונה, אמונה, אמונה. טוב, מה קרה לך? אתה לא מבין, 80,000 שקל אוטו, איזה משוגע אני. למה לא עשיתי ביטוח? מה זה היה מקיף? 7,000 שקל, לא חבר, לא היה שווה, הייתי מקבל חזרה 80. מתי זה היה? לפני 13 שנה, רבים. 13 שנה אתה חולם על האוטו? 13 שנה? אז על מה אתה נוסע? על אופניים? למה? כי אתה לא עוזב את הבכי על האוטו. אם היית משחרר, היה אוטו, נגמר האוטו, אין אוטו, יהיה אוטו חדש, מחר היה לך חדש. אבל אתה בוכה עליו כל היום, לא יהיה חדש. זה החיים.
זה מה שאומר רבנו, רבי נחמן אומר. ראש השנה זה התחדשות. ראש השנה זה תתחדש. חדש. אנחנו מברכים. אנחנו מברכים שהחיינו, קיימנו, הגיענו לזמן הזה. מתחדשים. כלומר, רבי נחמן חידוש, לא רק ראש השנה זה חידוש, לא רק ראש השנה זה חדש. כל יום זה חדש. תקום בבוקר, אבא, אתמול הרגשתי לא טוב, היום אני ארגיש טוב בעזרת השם. אבא, אתמול היה לי בראש סרטים, היום אני מוחק את כל הסרטים. אבא, אתמול היה לי סדרות, אין יותר סדרות. אבא, אתמול היה לי שיגעונות, אין יותר שיגעונות. זהו, אבא, אני חדש. אבא, תחדש אותי לגמרי. אבא, תחדש אותי. אבא, תחדש אותי. בלי להוריד מעריכה. כל היום בוכה, בוכה, קנטר. כמו תינוק לא בוכה ככה לקבל מטרנה. באמא שלך, מה אתה? כל היום בוכה, בוכה. תינוק מקבל אוכל, כמה דקות אוכל מבסוט, רגוע 3 שעות. אתה ממשיך לבכות גם אחרי שאתה אוכל, יאללה. לפעמים באים אל אנשים. באמת, זה כואב לשמוע את זה. איך בגיל 19 הייתי צריך להתחתן רבנו. איזה פספוס. היה לי מנשואה עם 3 ילדים. מה קרה? לא יודע, היה קטע שלא, לא התאים לי. אמרתי, תראי, אני אשים אותך על סטנד ביי. יעני, בסוף, עשה לה פאוז. אני אעשה פליי מתי שירוץ לי, אני אשתבר שמולד. היה התקשר אליו אחרי 3 שבועות, אמר לו, אני עדיין מאוד מעוניינת. מה כבודו אומר? אמר לו, אני עדיין במחשבות. אני צריך להקל, לחשוב, לשקלל. נהיה לי לוי יצחק. לא משנה. זיכרונו לברכה, נפטר. אחרי השקלול, היא החליטה שהיא עושה לזה בוז סטופ. הוא בן 32 היום. 12 שנה אומר לי, פספסתי. איזה פספוס. פספסתי. עד היום הוא לא התחתן. אתה יודע למה? כי הוא עדיין זוכר שפספסתי. ריבונו של עולם, אתה חסר אמונה. זה לא שלך. זה לא היה שלך. עצם זה שאתה אומר שפספסתי, אתה כופר. וכופר כמוך לא יכול להתקדם. שים את העבר מאחורה. שימו את העבר מאחוריכם. תתקדמו קדימה. קדימה. לכו אחרי העיניים. איך העיניים הולכות קדימה? ראיתם את השעון הזה פה? תראו את המחוק שלו. אתה. זה שבאמצע יושב לידך. אתה, כן, קושקוש. אתה רואה את השעון? המחוק שלו, של השניות, איך הולך? ואם עכשיו נגמרת הבטריה, מה קורה לו? ואם הבטריה נופלת מהשעון, מה קורה לו? נפלה הבטריה. עדיין נעצר. עובד הולך קדימה, נגמרת הבטריה, נעצר. נופלת הבטריה לגמרי, אין בטריה בכלל, נעצר עדיין. זאת אומרת, בשום מצב הוא לא הולך אחורה. ככה גם אנחנו צריכים להיות. אף פעם לא אחורה. רק קדימה. למה? בחיים הימים שעוברים לא חוזרים. הכל יחזור, ימים לא. אל תפספס אותם. כל שנייה שיש לך, תנצל. כל דקה שיש לך, קנה. כל דקה שנייה שעוד יש לך, עוד חסד. עוד דברים טובים. עוד אמונה, עוד שיעור תורה, עוד מצווה. למה? זה ייקח אותך קדימה. תזכרו את זה. אלעד, נהניתי איתכם בכל רגע פה. זו הייתה לי כמעט שעה, פחות כמה חיתוכים ועריכות באמצע, שבבית הם לא יראו את זה, אבל פה אתם זכיתם איתי ביחד לשמוע דברים מהחיים. אני לא מבקש ממכם הרבה. לא באתי ללמד אתכם ולחדש לכם שום דבר. פה יש פה בני תורה, אברכים, תלמידי חכמים, בחורי כולל, ישיבות.
יש פה אנשים, בן פורת יוסף, מלאים כמיים של תורה, שתבח שם אלעד. אלעד מלאה בתורה. כשנכנסתי עם הבן של אלעד, אמרתי לו, זה בני ברק המשודרגת. זה בניין ליד בניין, לא בניין בתוך בניין. ככה אמרתי לו. אמרתי לו, אלעד, בינתיים זה בניין ליד בניין. עוד מעט זה יהיה בניין בתוך בניין. היום זה בניין מתחת לבניין, השתבר שם אלעד. אבל כשנכנס לבני ברק, בן פורת יוסף, אם אתה מתחיל ברבי עקיבא, אתה רואה את הצד השני בסוף רבי עקיבא. אין באמצע איזה משהו. השתבר שם אלעד. השתבר שם אלעד. אלעד עיר של תורה. איך אמר לי אבא המתוק? איך אמר לי אבא המתוק? אמר לי, הרב, אני רק רוצה להכין אותך פה נפשית. איזה סוכל יהיה פה. אמרתי לו, כן, מרדכי צדיק שלי. אמר לי, יהיו פה גם דתיים, גם חרדים, גם כיפות סרוגות, גם שחורות, גם כתיפה, גם בלי כיפות, גם וגם. אמרתי לו, נועד רבה, זה מה שיפה בישראל. שיש הכל מהכל. אבל יש שפה אחת שמדברת, מדבר לעם שלנו. זה שיעור על אמונה. שיעור על אמונה צריך רבי מרדכי, גם חרדי, גם דוס, גם בוס, גם אוגו בוס, גם אוגו. כולם צריכים שיעור תורה על אמונה. גם חילוני, גם חולני, וגם דתי, וגם דתי לדעתי. לדעתי, כולם צריכים שיעור על אמונה. כולם. אתה יושב עם האנשים הכי חזקים בעולם, יש לו שריר, בן פורת יוסף. בן פורת יוסף. מה זה שריר? כמו השנדליר, בן פורת יוסף. שריר כל שטבח שמולד. פתאום בא לו מבחן באמונה, הוא מתפנצ'ר. יורד לו אוויר. מה קרה? מה הקשר שריר לאמונה? מה הקשר הגוף לנפש? כולם צריכים לנפש שיעור. כי כולנו עברנו, כולנו עוברים, וכולנו עוד נעבור. וכדי לעבור את זה, צריך לדעת שבשביל לעבור את זה, צריך לדעת שנעבור את זה. ואם נדע שנעבור את זה, אבל נעבור את זה על מלא, זה בתנאי שאחרי שעברנו את זה, אנחנו לא נזכר בזה. כי כשעוברים, עוברים. ראית פעם אדם עובר מסילת רכבת? הוא רואה שהרכבת לא מגיעה, אומר, רגע, רגע, אני אחזור אחורה, אני רואה שהיא מגיעה. איך שתחזור אחורה, תבוא הרכבת, יא משוגע. עברת? סע! מה אתה עובר ואומר, לא ראיתי את הרכבת, מעניין איפה היא, יא משוגע. תחזור להפגנה, משוגע. תעבור. תעבור. קהל קדוש אלעד, איזה כיף היה לי איתכם. בן פורת יוסף, הייתם יותר טעימים מהשוארמה. אבל השוארמה יהלום פה. בין הטעימות שטעמתי, אני רוצה להגיד להם תודה, הכרת הטוב, אני רוצה להגיד תודה לסיגל ומרדכי, השם ישמור אתכם, שבעזרת השם תראו בנחת של כל יוצא חלציכם, ושבעזרת השם אל רועי המתוק והצדיק, יהיה לו בריאות הנפש והגוף, ברכה והצלחה וסטיית השמיה גדולה, כל אשר תעשה תצליח, החיוך שיש לך על הפנים, החיוך הזה שישאר כל החיים על הפנים שלך, ויש לך חיוך מיוחד בן פורת יוסף, יש לך חיוך כובש בן פורת יוסף. יש לך את החיוך הכי יפה בעולם. תמשיך לחייך. דע לך. תביא לי רגע את הכוס שבדי לך צדיק שלי. הטיפ אחר כך כפרה עליך, תביא לי. לא, לא, אני אשתה את מה שנשאר. אלרואי, הסתכל. אתה רואה את הכוס? שים לב לקצוות שלה, ושים לב לתחתית שלה. אתה רואה חיים שלי? איך הכוס הולכת? באיזה צורה? ככה. נכון? תסתכל. שאתה עושה, איך זה נקרא? באייקון, אייפון, אייפון, אימוג'י, מג'ו, מג'י, מג'י, מוג'י. איך זה נקרא בטלפון? נו, הסמיילי הזה. אימוג'י, אימוג'י. שם של סיני. אתה רואה את האימוג'י הזה? מה זה האימוג'י הזה? של מחייך או בוכה? לפי הקוס. מחייך. רגע. מה זה האימוג'י הזה? בוכה.
לא נעים להדגים לכם פה, לא נעים לי פה מכבוד המקום. תביא רגע, אתה יודע, אל תביא, אל תביא. אבל אם אני אקח בקבוק, ואני אקח את הבקבוק ואני אשפוך פה באמצע של הכוס, ממש באמצע, לא יזלוק מהצדדים, לא יזלוק, מבטיח לך. מה מבטיח לך? מה אתה אומר לי כן? איך אני יכול להבטיח לך? אם אני שופך את הבקבוק ככה, מה, לא יזלוק מהצדדים? יזלוק, למה? בוכה. אם אני אשים אותו מחייך, יזלוק מהצדדים? ישפך לבפנים? יתמלא? יהיה מלא? אדם מחייך מלא. אדם לא מחייך, תמיד יהיה ריק. וואלה, זה שורט. זה שורט ליד. זה לא להוריד בעריכה. קהל קדוש, אלעד. חשבתי, אני בא כזה לקהל כזה, בכבד כזה, כזה, אתה יודע, כזה, כבד יותר. איזה קהל הייתם, מה זה? אני אומר לכם, זה שואר מים, אמבה בית חינה, בן פורד יוסף. איזה קהל מתוק אתם. קהל קדוש, אלעד. אני מודה לזה שהייתם, לכל מי שהיה כאן. השם מברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. שלושה דברים לפני שקמים והולכים. זה אומר שעדיין לא קמים. שלושה דברים. אחד, אני ברוך השם נמצא באזור אלעד הרבה. איזה אומר פתח תקווה, ראש העין, כפר סבא, ועוד מקומות שממש קרובים לאלעד. הלוואי שאני אהיה גם באלעד הרבה יותר. זה תלוי תכף בכם. אבל מה, מי שרוצה להזמין שיעור לאלעד, לבית כנסת באלעד שהוא מתפלל בו, לבית שלו, לכל סיבה כזאת או אחרת, לכל שיעור, בכל נושא שאתם תבחרו, או כמו היום שעם ההורים ביחד בחרנו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מספר להזמנת שיעורים, הוא 052-977-1033. אני אחזור. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. במקרה העוזר שלי שסוגר שיעורים, רבי אברהם סבת המתוק נמצא כאן. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא באזור אלעד, באזור שאתם גרים בו, בכל מקום שאתם גרים בבית, ברדיוס של 10 קילומטר, זאת אומרת, אם יש שיעור מכאן, מהמקום שאתם גרים, מהעיר שכתבתם לנו, יש שיעור ברדיוס 10 קילומטר, התוכנה שלנו מזהה ושולחת לכם שיש שיעור ברדיוס 10 קילומטר. אם אתם תרשמו מספר ערים, אז כל עיר ועיר זה 10 קילומטר. אז אתם תרשמו את העיר שלכם ואת השם שלכם. מי שרוצה להצטרף לעדכונים, מתי יש שיעור? יום לפני. או באותו יום שולחים לכם פלקט עם כתובת והכל מסודר שיש שיעור בעיר שלכם. מי שרוצה להיות מעודכן תמיד מתי יש שיעור? המספר לעדכונים. צריך לשמור בזיכרון, אחרי ששמרתם, לשלוח הודעה, צרפו אותי, צמד מילים. את העיר שלכם והשם שלכם. המספר לעדכונים הוא 050-63-22-2-63. שוב אני אחזור. 050-63-222-63. דבר אחרון, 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 חביב. אמרתי כבר תודה למזמינים של הערב, ואני מודה לכם שהייתם. אני מבין שגם ממשפחת שינדלר היקרה שקברה את הבן, נמצאים גם הם כאן. הקדוש ברוך הוא ינחם אתכם וירפא אתכם וייתן לכם שלוות הנפש והגוף וחיים באמונה שלמה, שאנחנו עדיין הסובבים שנמצאים כאן, והוא, הם, נמצאים במקום הרבה יותר טוב ודאי. קהל קדוש אלעד, ברוכים תהיו בכל הברכות. איך היה שיעור סיגן? כן? כן, אלרועי, איך היה השיעור האהוב שלי? כן? חיזקתי אותך? אני שמח, האהוב שלי. ברוכים תהיו בכל הברכות אלעד. ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.